שלום, אני איתי שלמברג, ובשיעור זה נלמד על מאפייני האור באמנות הקולנוע. במהלך השיעור נלמד מושגי יסוד בתאורה כדי ליצור שפה משותפת, נלמד מהם מאפייניו של האור, וכיצד עיצוב האור בדרך מסוימת משפיע על אותו רגע בסרט. בואו נצפה בקטע הבא. לאור באמנות הקולנוע השפעה רבה. כבר מראשיתה האור קיבל חשיבות עצומה, כחלק ממאפייניו של סגנון מסוים, כדוגמת האקספרסיוניזם הגרמני. האור מהווה מרכיב מרכזי בסוגות מסוימות, כדוגמת הפילם נואר, הגנגסטר ועוד. שני החושים שבאמצעותם אנחנו קולטים סרט הם חוש הראייה וחוש השמיעה. עיצוב האור הוא אחד המרכיבים החשובים ביותר באופיו של סרט ובמשמעות המתפרשת על ידי הצופים בכל רגע נתון. בין אם מדובר למשל ברגע פסימי ודרמטי, או להפך, ברגע אופטימי ושלב. לאור יש את הכוח למשוך את תשומת הלב שלנו לפרטים ואירועים חשובים. הוא יוצר עומק בצילום, הוא יכול לבטא את המצב הרגשי של דמות מסוימת, ולעיתים גם שולט על הקצב של רגע מסוים. האור הוא לא רק מה שהצופה רואה, אלא גם מה שנסתר ממנו. What do you fear? אוקיי, אז קודם כל, מהו פריים? פריים באנגלית מסגרת הוא צילום בודד מתוך הסרט, הקפאה של התנועה. בסרט שנייה אחת מורכבת בדרך כלל מ-24 פריימים, תמונות בודדות. פריים המצורף מתוך הסרט לוסי של הבימאי לוק בסון, אנחנו יכולים לראות ארבעה מקורות אור שונים. מקור האור הראשון הוא אור עיקרי. מקור האור הדומיננטי ביותר בסצנה, שימו לב כיצד הוא מאיר את הצד הימני של פניה של לוסי. אור מילוי, מקור אור שתפקידו לאזן את מקור האור העיקרי, בדרך כלל הוא יונח בצידו הנגדי של האור העיקרי. אור נוסף הוא אור אחורי, backlight, מקור שתפקידו הקלאסי להבליט את הדמות הראשית מהרקע, שימו לב לאור הלבן על שערה של לוסי. אוקיי? לאור זה אנחנו קוראים קונטור. והמקור אור האחרון הוא בעצם אור מצטלם, מקור אור שמוסיף עומק לצילום, משמש כתפאורה, ומצדיק את השימוש בשאר מקורות האור בדרך כלל. בואו נראה את אותן מקורות האור ממבט על. אז מצד שמאל אנחנו רואים את הפריים, ומצד ימין אנחנו רואים ממבט על את סט הצילומי, מה שנקרא בשפת הקולנוע פלורפלן. הפלורפלן עוזר לנו לתכנן היכן נמקם את הדמויות, את זוויות הצילום השונות ואת התאורה. שימו לב שוב למקורות האור דרך הפלורפלן. אז יש לנו מצד שמאל את האור העיקרי, מצידו השני ממוקם מחזיר אור, אוקיי, שמאזן את האור העיקרי ומשמש לו כאור מילוי. ברקע ומחוץ למבנה יש לנו את השמש. השמש משמשת כאור אחורי, אך ההפקה הוסיפה פנס נוסף וממוקד שהאיר את גבה של לוסי. ושוב מצד שמאל שלנו אנחנו יכולים לראות את מנורת השולחן שאינה מאירה את לוסי, אך יוצרת עומק לצילום. עכשיו אחרי שלמדנו את מיקומי ומקורות האור, אפשר לעבור למאפייני האור. מאפייני האור. אני מחלק את האור לשלושה מאפיינים, שלכל אחד מהם שתי קצוות. עוצמה, יתר או חסר, איכות, אור קשה או אור רך, וצבע, קר או חם. את החלוקה הזו למדתי כאשר הייתי סטודנט מהיוצר חורחה גורביץ', שבשלל תפקידיו שימש כבימאי, צלם ותאורן בסרטים רבים בקולנוע הישראלי. מאפיין ראשון, עוצמה. כאשר אנחנו מדברים על עוצמה, אנחנו מדברים על חשיפת האור. בואו ננסה להבין מה הם מקורות האור בפריים המצורף מתוך הסרט גרנד הוטל בודפשט של הבימאי וס אנדרסון. יש אור עיקרי אחד שמאיר את הדמות מצד ימין של הפריים, ויש עוד אור עיקרי שמאיר מלמעלה את הצד השני הריק של המיטה. יש את נורת הלילה שמשמשת כתאורה מצטלמת, אך שימו לב שאין אור מילוי שמאזן את האור העיקרי, ולכן ישנם הרבה אזורים חשוכים בפריים. זוהי למעשה תאורה ניגודית. היא יוצרת תחושה יותר דרמטית. בואו נראה לרגע את הצילום בשחור לבן. עכשיו נוסיף לו אור ונאזן את הצללים וההדגשות. נראה פחות דרמטי. חשיפה כזו אנחנו קוראים חשיפה ממוצעת.
עוצמת האור כמעט אחידה לכל הפריים. בואו נחזור לצילום המקורי. חשיפה כזו אנחנו קוראים חשיפת חסר, והיא נוצרת כיוון שעוצמת האור חלשה, ומקורות האור מעטים וממוקדים. מדוע לדעתכם בימאי הסרט החליט להאיר את הרגע הזה בחשיפת חסר, ומדוע הוא הוסיף עוד אור עיקרי שמבליט את הצד הריק של המיטה? המאפיין השני, איכות. בשקופית מוצגים שני פריימים מרגעים שונים מתוך הסרט 1917 של הבימאי סם מנדס. הסרט עוסק בשני חיילים במלחמת העולם הראשונה, שמקבלים משימה להעביר הודעה ליחידה מסוימת בעומק האויב. אנחנו מבדילים בין שתי איכויות מנוגדות. אור רך, לרוב מפוזר, אינו יוצר ברק או צלליות, ואור קשה, לרוב ממוקד, יוצר ברק וצלליות ברורות. בפריים הימני, מקור האור העיקרי הוא השמש, בעלת איכות קשה ברוב שעות היום, אך כיוון שהיא מכוסה בעננים, האור הופך לרך ונעים על אור הפנים וללא צלליות. ובפריים השמאלי, מקור האור העיקרי הוא פצצה תאורה, האור קשה, אנחנו יכולים לשים לב לברק על צד פניו של הדמות הראשית, ולצלליות של המבנים הרוסים. שימו לב שבשני הפריימים מקור אור אחד בלבד, אך תאורה שונה לחלוטין, המייצרת תחושה שונה לחלוטין. בואו נצפה בקטע הבא מתוך הסרט גרנד הוטל בודפשט של הבימאי וס אנדרסון. At this point in the story, the old man fell silent and pushed away his saddle of lamb. His eyes went blank as two stones. I could see he was in distress. בתחילת הקטע ניתן לראות כי האור רך ומפוזר, כמעט ואין צלליות והחשיפה ממוצעת. תאורה משתנה לנגד עינינו, אותו אור רך ומרכזי נעלם, ובמקומו מופיעים שני פנסים שמאירים את גב הדמויות באור קשה ובוהק. התאורה המצטלמת מקבלת יותר תשומת לב, ונוצרת ניגודיות בין האזורים המוארים לאזורים החשוכים של הפה. מדוע וס אנדרסון משנה את איכות האור? ומדוע הוא עושה זאת לנגד עינינו? דבר שנהוג יותר באמנות התיאטרון. הוא עושה זאת כיוון שאנו שומעים ורואים את נקודת המבט של המספר דרך הזיכרון שלו. למעשה המספר משתמש באור ככלי בהצגת הזיכרון שלו. מאפיין אחרון, והאור. לכל מקור יש גוון שונה שנמדד במעלות קלווין. על אף שהשמש נראה צהובה, אור השמש ברוב שעות היום הוא לבן, והטמפרטורה שלו היא 5600 מעלות קלווין. אור נורת להט הוא צהוב, והטמפרטורה שלו היא 3200 מעלות קלווין. שימו לב להבדל בין צבע האור בפריים מתוך הסרט 2001 אודיסיה בחלל של הבימאי סטנלי קובריק, לבין הפריים מתוך הסרט אמילי של הבימאי ז'אן פייר ז'נה, איזו תחושה כל אחד מהם יוצר? חשוב לציין כי זוהי חלוקה בסיסית לצבעים. הצבע הוא נושא שלם לפני עצמו ולא מאפיינים נוספים המשפיעים על אופיו של הסרט. לכן צריך ורצוי להקדיש לו שיעור שלם. משימה לסיכום השיעור. צפו בקטע מתוך סרט שאתם אוהבים. נתחו מהם מקורות, מיקומי ומאפייני האור. ואז נסו לחשוב מדוע החליטו יוצרי הסרט בקטע המסוים לעצב את האור בדרך. תודה שהשתתפתם בשיעור, אני מזמין אתכם לחלק ב', בואו נעסוק בפס הקול.